יש לנו חבר חדש, נעי, כבר בא אלינו אוטומטי. הוא לא מפחד. הביסקוויט השני, הבהמה הזה. עכשיו תהיה בשקט שישמעו אותו מחרסם. אפשר להחזיק? התחיל לרד גשם. יורד גשם. טעים לך, אה? כן, גם הילדים בגן אוהבים את זה. אוכל מהר, אה? איזה שמן הוא. לאן אתה... וואלה! מה? תגיד לפחות שאתה הולך.